סייעתא דשמיא, זה ככה נתחזק ביחד, קודם כל, תחילת זמן חורף, תשפ"ד. ברוך השם, שתודה להשם שאפשר להתחיל עוד זמן, ובתפילה באמת לבורא עולם, שהקדוש ברוך הוא יעזור לעם ישראל לנצח את כל האויבים, וממש עם ישראל שכולם יהיו בריאים ובביתם, ויחזרו כולם למקומם בריאים ושלמים. התקשר אליי מישהו, אחד האחים שכבר מגויס שבוע, ואמר לי, אנחנו בדרך, תן לנו חיזוק. אז 3 חיילים בעלי משפחות שהיו כבר משמחת תורה, כבר הוקפצו, ועכשיו נוסעים 24 שעות הביתה. זה לא שאני צריך לתת להם חיזוק, זה שהם מחזקים אותנו. ובאמת צריך לדעת איך מתחזקים ביחד בעת הזאת. זאת עת מיוחדת, וצריך להבין את גודל השעה. אז מה שאמרתי להם נגיד גם לכם, ובעזרת השם ככה, איש שתראהו יעזור ולאחיו יאמר חזק. אנחנו אומרים כל יום לשם ייחוד, לפני שאנחנו מניחים תפילין, טלית, לשם ייחוד קודשו ברכו שכינתו והתחילו ורחימו התחילו ליחדה שום אות י' אות כ' באות ו' אות כ' בייחודה שלים בשם כל ישראל. הרי אני מוכן לקיים מצוות עשה, להניח תפילין, להניח ציצית, בשם כל ישראל. למה בשם כל ישראל? באתי לבית כנסת, בשמי אני מניח תפילין. אבל לא. תקנו לנו, רבותינו במהלך הדורות, לדעת שכשאני באתי לבית כנסת, בוקר שגרתי, קמתי, אני, אישיות פרטית, באתי לבית כנסת ובאתי להניח תפילין, עשו לי סטופ, עצור רגע. אתה שייך למשפחה פרטית ולמשפחה מורחבת, אתה שייך לכלל ישראל. וכשאתה עכשיו בא להניח תפילין, אתה צריך לעשות את זה בייחודה שלים בשם כל ישראל. זאת אומרת, אתה לא עושה את זה בשם עצמך, אתה שייך לכלל ישראל. לפעמים הנקודה הזאת במהלך השגרה היא נשכחת מאיתנו, כי כיוון שהעולם מלשון העלם, אז העולם הוא מעלים לנו כל מיני אמיתות שנמצאות במציאות. ואחד מהאמיתות הגדולות ביותר זה שעם ישראל הוא נשמה אחת בגופים מחולקים. אבל באמת שעם ישראל הוא שייך לאחדות אחת שנקראת נשמת ישראל. ומה שאנחנו אומרים בלשם ייחוד לפני המצוות, אז ולפעמים לא מספיק חיים את זה, התקופה הזאת מזמנת לנו אפשרות, הזדמנות גדולה מאוד, לחיות את כל העשייה שלנו בשם כל ישראל. ובעצם כשעם ישראל יוצא למלחמה, יש פה איזושהי יציאה מהצד הפרטי לצד כללי. פגשתי חיילים צדיקים, אמרתי להם שיסתכלו בדיסקיות שלהם, שישימו לב טוב שבדיסקית לא כתוב את השם שלהם. אם יסתכלו טוב, יסתכלו במבט שטחי, יראו את השם שלהם. אבל אם יסתכלו קצת לעומק, יראו שעל הדיסקיות של כולם כתוב ישראל. כי ברגעים של מלחמה, האדם מתחבר לנשמת ישראל. הידיעה הזאת יכולה גם לעזור לכל אחד ואחד מאיתנו, שבימים כאלה של לפעמים יש רגעים של חוסר ודאות, של הזקה, של דברים, של כל מה יהיה. אז כשאדם מתחבר לנשמת ישראל, אז כל החששות האלה הם נסוגים. כי החששות הם נובעים מתפיסה כאילו אני משהו עצמי. אז אם אני לבד מול מה יהיה? אבל אם אני מתחבר לכלל ישראל יש ודאות. נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא להינחם. כלל ישראל זה משהו הרבה יותר גדול. החיבור הזה לכלל ישראל נותן המון כוח. הסתובבתי קצת לבקר חיילים, אז אמרתי להם, אני הייתי לבוש אזרחי, ואמרתי, כל הכבוד לכם, אשריכם, אתם מוסרים את הנפש על עם ישראל, להגן עלינו, תודה רבה לכם. אז מה הם אמרו לי? לא, תודה רבה לכם. אמרתי להם, תודה רבה לכם. אמרו לי, מה פתאום? מה זה אתם, אנחנו? תודה רבה לכולם. אז בהתחלה התנגדתי, אני ראיתי אותם, הם חיילים, ובאמת מדרגה עצומה, המדרגה שלהם, אבל הם אמרו את האמת. מה זה לכם? תודה רבה לכם. צריך להגיד תודה רבה. אבל הם אמרו לי מיד,
מה זה לכם? מה זה לכם? מה זה הביטוי הזה לכם? נפרדות. אחד אומר, יש שריון, חיל אוויר, מישהו אומר, כולם, כל אחד בגזרה שלו, ואיזושהי הבנה שאנחנו שייכים לעם ישראל, הדבר הזה נותן המון כוח. אז לשם ייחוד שאנחנו אומרים כל יום, יש לנו אפשרות והזדמנות גדולה מאוד בתקופה הזאת לחיות את בשם כל ישראל. הדבר הזה נותן המון כוח. אז זה היה נקודה אחת, לדעת שאנחנו בתקופה שאנחנו מתחברים לכלל ישראל, ואנחנו פה בישיבה נשתדל, ממש זה המשימה שלנו, כן? כמובן, אם יהיה דברים שיצטרכו עזרה, כמובן שאנחנו נלך לעזור, אבל יש לנו פה משימה גדולה מאוד, החלק הבוגר של הישיבה, רוב האברכים המוחלט גויס, חלק גדול מהרמים, אנשי המנהלה, יהיו פה מדריכים, הרבה מאוד דמויות שפה בבית המדרש שעוזרות ומסייעות לא נמצאים, וזה מטיל עלינו את האחריות, איך אומרים, לתפוס את מקומם. אז זה באמת הנקודה שרצינו לומר, הנקודה הזאת של בשם כל ישראל, ורואים את זה בצורה נפלאה, עם ישראל כולו בצורה מאוד מיוחדת, האחדות הגדולה הזאת שמתגלה. גם במהלך הסיבובים פגשתי זוג שבאו להביא ממתקים לחיילים, והם אמרו לי, מה אתה אומר על התקופה, מה יהיה? אז שאלתי אותם אם הם שמעו על חטא מכירת יוסף. אמרו לי, כן, שמענו. אז אמרתי להם שבתקופה הזאת עם ישראל מתקן את חטא מכירת יוסף. חטא מכירת יוסף בא ואומר שיש יהודי סוג א', יש יהודי סוג ב', יש יהודי סוג ג', יהודי אחד כואב לו, אם זה לא כואב לי אז זה לא משנה. ומה שקורה בימים הקדושים האלה שאנחנו עוברים, זה שאנחנו מתקנים את חטא מכירת יוסף. אנחנו אומרים שאין כזה דבר, יש יהודי אחד בצרה ואחרים ממשיכים כרגיל. אלא אם יהודי אחד בצרה, עם ישראל כולו נחלץ לעזרתו. שומעים המון סיפורים שמחזקים על זה שבעצם אנשים עוזבים את הצד הפרטי שלהם בשביל להתמסר לכלל ישראל. אז אנחנו ככה שולחים מפה כוח והערכה לכל הלוחמים אשר בחזית, תלמידי הישיבה, רבני הישיבה ובוגרי הישיבה, וכלל ישראל כולם, כן? זה מתחיל, זה אין פה, זה כבר לא שייך למפלגה מסוימת, כלל ישראל כולו, ואנחנו נשתדל בעזרת השם פה, עם הכוח החלוץ שפתחו את זמן חורף, בעזרת השם יהיה מוסיף והולך, ובעזרת השם אנחנו נעשה את הצד שלנו בתפילה ובתורה ובעזרה מה שצריך. חזקים וברוכים תהיו להשם.